אליאב בן חילון, לבני יוסף, לאפרים, אלי שמע בן עמיהוד, למנשה גמליאל בן פדצור, לבנימין אבידה מגידוני, לדן אחי עזר בן המשדאי, לאשר פגעיאל בן אוכרן, למה אוכרן זה שם כן יפה, לא יודע, לגד אליאסף בן דאואל, לנפתלי אחירה בן עינן, אלה כרואי העדן נשיאי מטות עבודם ראשי אלפי ישראל, הם, ויקח משה ואהרון את האנשים האלה אשר נקבו בשמות, כלומר הם נבחרו בבחירה שמית, שוב השמות פה הם כנראה מאוד מאוד בולטים. To make a long story short, כולנו עוד רוצים להגיע הביתה היום. ניתוח השוואתי בין שמות המרגלים לשמות הנשיאים מעלה תופעה אחת, והיא תופעה מהממת בעיניי, ובאמת כשראיתי את הדברים האלה השתוממתי שעה חדה כלשון הגמרא, באמת נבהלתי. כמה פעמים מופיע שם השם? אם תתבוננו, בואו נספור ביחד כמה פעמים מופיע שם השם בשמות הנשיאים, כן? בתחילת ספר במדבר. לראובן אלי צור בן שדי אור. זה, שדי אור זה שדי, כן? זה כמובן יש פה בעצם שלושה הזכורים של שם השם בפעם הראשונה. לשמעון שלומי אל בן צורי שדי. זה כבר לבד שישה שמות אלוקים. אחר כך לישכר נתנאל בן צוער, שבע. לזבולון אליאב בן חילון, שמונה. לאפריים אלי שמע בן עמיהוד, תשע. למנשה גמליאל בן פדה צור, 11. אחר כך לאשר פגעיאל בן אוכרן, 12. לגד אל יסף בן דאואל, 14. וזו בעצם הרשימה. למעשה יכול להיות שאפשר להרחיב את הרשימה אם אנחנו סופרים גם את שלומיאל בן צורי שדאי, גם את שלום כשם השם, אבל מאחר שבמקרא שלום הוא לא תמיד שם השם, אז הנחתי את זה בצד, 14 פעמים יזכור ששם השם. ועכשיו בואו נראה את שמות המרגלים. וכאשר מסתכלים על שמות המרגלים, הנתון הוא באמת שונה. שמוע בן זכור, ליטה, אין. שפט בן חורי, אין. כלב בן יפונה, אין. יגאל בן יוסף, כנראה שיוסף זה שם, השם יוסף זה יהוסף, כנראה זה שם הוויה, בואו נספור אותו, בסדר? אחד. לא כתוב יגאל, כתוב יגאל, יגאל זה צורה עברית שקיימת בפני עצמה שהיא לא קשורה לשם. יוסף על פניו, פשוט הרבה פעמים במקרא, כשקוראים לי יוסף יוסף, אז רחל כבר יודעת להגיד שזה שם השם, אבל נשים את זה רגע בצד, בואו נספור אותו אחד. אחר כך הושע בן נון, אין. פלטי בן רפו, אין. גדי אל בן סודי, שניים. גדי בן סוסי, עמיאל בן גמלי, שלוש. סתור בן מיכאל, ארבע. נחבי בן וובסי, וגאואל בן מחי, חמש. שנייה, רק רגע. יש לנו פה מצד אחד 14 פעמים שם השם מופיע בשמות הנשיאים, כשזה מתוך 24 זה נתון די יפה, לעומת 4 פעמים בלבד מתוך 24 שמות בקרב שמות המרגלים. עכשיו אתה אומר ובצדק, משה לא התרגש מזה, הרי הוא שלח את האנשים. ויקרא משה להושע בן נון יהושע. מה הוא עושה? עכשיו, זה היה המפתח מבחינתי החשוב ביותר, כי הראשון שהרגיש בבעייתיות כלשהי בשמות של המרגלים זה משה. לא אני אומר את זה. התורה טורחת לציין ששינוי שמו של יהושע בן נון מגיע על רקע מינויו לשליחותו כמרגל. זה לא מוזכר על רקע המלחמה שלו בעמלק, זה לא מוזכר על רקע סיפור אלדד ומידד, זה לא מוזכר על רקע פרשת פנחס, שם ממנים אותו למנהיג. זה לא מוזכר באף אחת מהפרשיות שיהושע בן נון מוזכר בהם כגיבור. הפעם היחידה שבה שינוי שמו של הושע בן נון מוזכר, זה רק כאשר משה רבנו ממנה את המרגלים. ומכאן, שמשה רבנו מוטרד מהיעדר שם השם. כי ההבדל שהוא מחולל בהוספת האות י' זה פשוט לקחת את הושע, שזה שם ניטרלי, ולהפוך את זה ליה יושיע. שוב, לא אני אומר את זה, חזל אומרים את זה. יא יושיעך מעצת מרגלים. על פניו, הושע יהושע זה יא יושיעך. מעצת מרגלים, זה כבר ההלבשה של חזל, שאומרת למה דווקא פה?
כנראה בשביל לחסן אותו מבחינה אישיותית, לתת לו איזשהו כוח. דרך אגב, אחד הפירושים היפים, אני לא זוכר אם זה הספורן אומר, אני לא בטוח, אז אני לא רוצה לצטט, מישהו אומר, זה לא המצאה שלי, שמשה רבנו משנה את שמו של יהושע, כי הוא היה האחד מבין ה-12 שהוא הכי פחות שמח עליו. שהוא היה נער, הוא היה אדם שקל להשפיע עליו, הוא היה אדם לא אליפלת כזה, כן? אין לו אופי בגרוש, כן? במיל, כן? נכון? אז ככה, משה רבנו לא שמח עליו יותר מדי, ולכן הוא ראה צורך לבצר, כי הוא עונה בעצם על השאלה, למה רק את שמו של יהושע משנים? מה זה יהיה יהושע חמצת מרגלים? מה עם כל השאר? על כל השאר הוא סומך, על יהושע, ככה. במידה מסוימת, דרך אגב, המשך הפרשה מחזק את זה. יהושע בן נון לא עומד בפרץ. נכון שיהושע בן נון לא נכנע לעצת המרגלים, אבל הוא לא מצליח לעמוד נגדם. מי שעומד נגדם זה כלב בן יפונה. ולכן, הקדוש ברוך הוא מבטיח לכלב בן יפונה את הכניסה לארץ ישראל, יהושע מקבל טרמפ על הדרך של כלב בן יפונה. כך כתוב, קודם כל כתוב, היעס כלב את העם אל משה, וגם כתוב, זולתי עם כלב בן יפונה ויהושע בן נון. אבל כלב בן יפונה הוא העיקר. עכשיו, מה עושה משה רבנו כאשר הוא מוסיף את שם השם? מה שהוא עושה זה בעצם לחולל שינוי קל, להטות מארבע פעמים לחמש פעמים את שם השם. ופה אני רוצה להגיע לדברים שאמר רבי יוסי ברבי חנינה, שמוזכרים כאן במדרש. תראו. If it was that simple, if only life was that simple, משה היה צריך להסתכל על השמות, לא מאשר את הרשימה. תביאו לי רשימת מועמדים חדשה. אם המדד של שמות היה מוחלט וחד-חד ערכי, שם השם שמופיע בשמו של האדם, ערובה להצלחה, אז החיים היו הרבה יותר פשוטים, ולמשה רבנו לא הייתה סיבה לדאגה. אבל מה שקרה כאן זה שבאמת השמות לא אומרים הרבה. הם אומרים קצת. קצת. ולמשה רבנו הייתה כאן תחושת בטן לא מוצלחת. משה רבנו הייתה כאן תחושת בטן, משהו פה לא נראה לי. החבורה הזאת, אפס, לא מרגשת אותי, לא עושה לי את זה. אני לא יכול להצביע על אף אחד ולהגיד הוא בעיה, אבל הסך הכולל יכולנו יותר. תופס משה רבנו את הושע בן נון, שהוא האיש הקרוב אליו ביותר, נערו, יהושע בן נון נער, לא היה מישהו מתוך הולל אומר, יהושע, אכפת לך שנעשה לך איזה טקס שינוי השם ונוסיף עליך את שם השם? לא יודע, תחושה. תחושה, מה אכפת? תחושה, בוא, תעשה את זה. כנראה שלאף אחד מן האחרים אי אפשר היה לעשות את זה, כי משה רבנו לא מכיר אותה, מכירות כזו אינטימית. האמת שזה לא מה שעשה את ההבדל, כי כלב בן יפונה שם השם לא מופיע בתוך שמו, וכמו שאתם יודעים, כולנו, כלב בן יפונה היה גיבור לא קטן, והוא עמד בחירוף נפש. ובכל זאת, משהו פה מציק למשה רבנו. הגלריה הזאת היא גלריה של שמות מטרידה. אתה לא יכול להצביע על אף שם מהשמות הללו כשם מכוער מצד עצמו, אבל הסך הכולל מותיר לנו תחושה חמוצה מרירה בפה. ובזה אני מתחבר לדבריו של רבי יצחק, שאומר, יש לנו מסורת ששמות המרגלים היו שמות מכוערים, אבל אין לנו מושג מה זה אומר. האמת שגם לי אין מושג מה זה אומר. אין מדד ברור למה הוא שם מכוער. אבל קיבוץ של כל כך הרבה שמות של עם ישראל, שלא משקפים איזו תחושה, איזו נכיחות אלוקית, משהו פה מסריח, משהו פה לא בסדר. כשאתה רואה את קיבוץ השמות של, של הנשיאים, שמופיעים תחילת ספר במדבר, ואתה אומר, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממכה. מה לעשות? זה עובד. שם השם הוא נותן איזושהי תחושה של מחויבות, של אחריות, של איזושהי התרגשות, של איזושהי יראת הנוכחות אל מול הקדוש ברוך הוא. והחבר'ה האלה משדרים את זה, החבר'ה, קצת פחות. זה עדיין לא אומר, יש לנו את בני בקבוק, בני חרחור, בני חקופה, העולים בעלייה של עזרא ונחמיה, והם היו צדיקים גדולים, והם זכו לבנות את בית המקדש. כלומר, זה לא אחור להם, אלא חפות להם. זה לא, בכלל, אנחנו כיהודים לא מאמינים בטרגדיות יווניות.
זה לא גזירות גורל, זה לא שכשבן אדם נולד, השם שנתנו לו הוריו, זה השם שהוא יגזור את כל הגזירות שיחולו עליו כל חייו עד אין סוף. אין דבר כזה. זכורה אני לפני כמה זמן, לפני כמה שנים הלכנו עם... אני לא רוצה להסגיר פרטים. הלכנו עם איזושהי משפחה, בערב שבת הם הזמינו אותנו אליהם הביתה, אז הלכנו איתם בחזרה מבית הכנסת, הלכתי עם אבי המשפחה והילדים, תוך כדי שאנחנו הולכים, בנוכחות בנו, הוא מספר לי שהוא חושב שהם טעו בבחירה של השם של הבן הגדול שלהם, כי הם נתנו לו שם אגמומי, וזה משפיע על האישיות שלו. הילד הלך איתנו. אז אני אמרתי, תשמע, אני אמר, מה זאת אומרת, מה, איפה שמענו שזה מה שמשפיע? מה שמשפיע זה החינוך, מה שמשפיע זה השאיפות, מה שמשפיע זה היכולות, מה זה חשוב מה השם של הילד? לא, לא, אנחנו מרגישים שזה דפק לו את החיים. הילד הולך איתנו. טוב, אני הסטתי את הנושא למקום אחר, זה מחוז החתם, יש באנגלית ביטוי TMI, כן? Too much information. בוא, בוא, תחסוך ממני את ההמשך. זה הזכיר לי את שתי חברות מבוגרות נפגשות, ואחת זורחת כולה מאושר, אז חברתה שואלת אותה, מה קרה? מה קרה? אז היא אומרת, את לא מאמינה, הבן שלי התחיל ללכת לפסיכולוג. זאת אומרת, אז מה את כל כך מאושרת? באמת, את לא מבינה, הוא משלם 300 שקל לשעה, ועל מי הוא מדבר? כן? אז לא עליי הבעיות הפסיכולוגיות של הילד. אבל סיכומם של דברים, אני חושב שיש כאן איזושהי רמיזה, איזושהי הטיה של השמות וניסיון של משה רבנו להשפיע על התוכן הזה ולקדם אותו למחוז חיובי, למחוז גדול יותר. יחד עם זאת, הכרה בכך שהשמות הם ממש לא חזות הכל. זה יותר נטייה, זה יותר דחיפה קלה, זה יותר עידוד, זה יותר תמריץ, זה לא קובע כלום. אבל, אתם יודעים, ברגע האמת, יכול להיות שזאת תהיה אולי הנקודה הקטנה שתשפיע, לך תדע משהו שיעדהד לבן אדם מדורות של הוריו. אני רוצה רק לסיים ברשותכם בדברים שכותב הרב חידה, הבטחתי שלא נקרא אותם, אז לא נקרא אותם, אל תדאגו, אבל רק להראות את הפסקה הראשונה. את כל השאר אתם תקראו לבד. הספר שם הגדולים זה ספר ביבליוגרפי וביוגרפי שכתב הרב חידה, שבו בעצם אוסף את שמות כל חכמי ישראל לדורותיהם ומספר על הספרים שהם כתבו ובקצרה את קורות חייהם. ספר מופלא. ושם הוא כותב על אחד בשם מר רב אברהם גאון. הוא זכר בתשובת רב שרי הגאון אשר הובא בספר יוחסין, זה אחד מגדולי הגאונים. ותראו מה הוא כותב. וראה זה חדש שלא מצינו בתנאים שבמשנה והברייתא תנא ששמו אברהם. וגם באמוראים לא מצאתי כעת בספר יוחסין. כי אם באמוראים מייתי תני אברהם. פעם אחת מופיע בברייתא תני אברהם ולא אברהם. גם שם יצחק בתנאים שבמשנה לא יש מי ששמו יצחק. בקרב האמוראים יש את רבי יצחק ויש רב נחמן בר יצחק. אך בברייתא ובזוהר הקדוש יש, ובאמוראים הרבה יש ששמם יצחק. ובשם יעקב יש זכר במשנה ובברייתא והרבה בשס. ומהגאונים ואילך נשתרבבו שמות אברהם, יצחק ויעקב בגאונים וברבנים ובכל המון ישראל עד היום הזה. וגם באות מם להלן, עיין רב מוישה גאון, הבאתי שמצאתי בכתב יד מי שהפליא שלא היה בתנאים והמוראים מי שנקרא משה עד הגאונים. שאלה, לא, מעניין. את זה תקראו בבית, מה שהוא כותב, יש פה, הוא הביא פה מקורות מאוד מאוד יפים לעניינו, אבל זה מלמד אותנו דבר אחד. שמות זה הרבה פעמים מופנה, זה הרבה פעמים לא קובע כלום, מצאנו הרבה תנאים גדולים שהסתדרו יפה מאוד בלי השם משה או אברהם, ומצאנו גם רשעים גדולים שהסתדרו עם שמות מאוד יפים, בסדר, אז מה, זה לא קובע שום דבר. יחד עם זאת, יכול להיות שיש כאן איזשהו עידוד, איזושהי תמיכה, איזושהי דחיפה רוחנית ראשונית, ויכול להיות שהורים אפילו נרתעו משמות עוצמתיים מדי. לקרוא לבן שלך משה, זה אולי לשים לו על הכתפיים קצת יותר מדי. היום זה כבר לא כל כך משנה, כי אנחנו בלאו הכי לא מחמירים יותר מדי עם הילדים שלנו ולא דורשים מהם הרבה. אבל פעם, כנראה בתקופת התנאים, לקרוא לבן שלך משה, זה כמו להגיד, שמה, אני מצפה שאתה תהיה גדול הדור הבא. אולי זה היה קצת מלחיץ, אולי הורים חששו.
אז אני לא מעודד אתכם דווקא לתת שמות של שם השם בפנים, ולאו דווקא לתת שמות אחרים. אני כן רוצה רק לחתום במשפט אחד שכותב הרב הבן איש חי. הבן איש חי כותב שכאשר ילד נולד, הוריו מקבלים ביחד איתו רוח הקודש, שעוזרת להם להכריע על השם שיבחר לו. הראיה שלו היא שלא מצאנו אצל אף אחד מאבותינו וגם השבטים שמוזכרים בתנך, שהוריו החליטו על שם לפני לידתו. כתוב בספר בראשית כמה פעמים שוותרה או ויער רואים את הילד ואז מחליטים על השם. כי הבן איש חי כותב, אין שמות בהזמנה. השם חייב להיות מותאם לאישיות ולא להפך. רק אחרי שאתה רואה את הילד או את הילדה שנולדו, רק אז אפשר להלביש עליהם את השם. אז יכול להיות שגם לדבר הזה אפשר להוסיף אותו לקלחת ולחשבון של שמותיהם הכעורים או היפים של אבותינו בדורות עברו. ערב טוב. אני עם חברנו רועי זלצר מהמחלקה לתרבות תורנית בעיריית נתניה. כל המהות של המפגש הזה פה בעצם של המפגשים האלה של המחשבה היהודית, הפילוסופיה והיהדות, מהותם זה בעצם החיבור של החוכמה הכללית, האקדמיה, לתורת ישראל ולמורשת שלנו. זה מהותו של המסלול האקדמי תורני שבו אנחנו נמצאים ויושבים בו כעת. ויש לנו היום מרצה מיוחדת שבעצם משקפת את החיבור הזה גם כן בין תורה לאקדמיה. אני רוצה להזמין להרצות את הרבנית דוקטור לאה ויזל, שתדבר איתנו קצת על הנושא של עילת החורבן של גובה ליבם של בנות ציון. בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם, שלום, ברוכים הבאים, אני שמחה מאוד להיות פה. האמת שההרצאה היום היא יותר על הכובע של הרבנית, פחות על הכובע של הדוקטור. הדוקטור שלי הוא במשפטים וההרצאה היא לא משפטית, גם מההקשר וגם מהכותרת. כן, נתבקשתי להביא משהו שקשור לימים האלה, משהו שקשור לתקופה, לא משהו מנותק, ואנחנו עומדים אוטוטו לקראת שלושת השבועות, בין המצרים, תקופה כבדה בעם ישראל שכל שנה מחדש מכניסה איזושהי אווירה של כבדות, שמתחילה מי"ז בתמוז ומסתיימת בתשעה באב. סביב זה בחרתי לדבר היום דווקא על גורמי החורבן בעיני חז"ל, ונדגיש קצת יותר מה בדיוק אני רוצה לעשות. כן, הקדמה קטנה, יש לנו ארבעה צומות שקשורים לחורבן, על פי הפסוק בזכריה, כה אמר השם צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. זאת אומרת, יש לנו ארבעה צומות, כולם רלוונטיים לחורבן בית המקדש. אגב, הם כולם רלוונטיים לחורבן הבית הראשון. ויש לנו כאן, זה פשוט מופיע לפי החודשים, צום הרביעי, צום החמישי, צום השביעי, צום העשירי. צום הרביעי זה י"ז בתמוז. צום החמישי זה בחודש העוקב תשעה באב. השביעי זה ג' בתשרי, צום גדליה, שאז בעצם שארית הפלטה האחרונה שנשארה בארץ ישראל ברחה בבריחת, לא אומר המונים, אלא מעטים שעוד היו פה, ברחו עם הרצח הפוליטי של גדליה בן אחיקם, ולא האחרון, כן? ובאמת אחרי שגילינו שיכולים לקרות עוד דברים כאלה בחברה היהודית, שזה לא משהו ששיערו, לא באמת חשבנו שדבר כזה יכול לקרות, אז נזכרו, הייתה מין עדנה לצום גדליה והתחילו לדבר עליו בהקשר של
רצח פוליטי בתוך העם היהודי כדבר באמת מסמר שיער. וצום העשירי זה י' בטבת, עשרה בטבת, שבשנים האחרונות הצמידו אליו גם את יום הקדיש הכללי. כל ארבעת התאריכים האלה הם כולם קשורים לחורבן, כאשר יש הבטחה שכולם יהפכו לימים שמחים, לימים של ססון ושמחה, והייתה גם תקופה קצרה שבאמת נבנה בית המקדש השני, אבל די מהר הוא חרב, החזיק מעמד מעט מאוד זמן, ואז חזרנו ושחזרנו בעצם את הצומות שהיו מלכתחילה. הצום היחיד ששונה התאריך שלו זה י' ז' בתמוז. י' ז' בתמוז נחרב הובקעה חומת העיר בבית המקדש השני, ובבית המקדש הראשון זה היה בט' בתמוז. בגלל שזה באותו חודש, וזה הסתדר פה עם הפסוק ועם הנוהג לצום בחודש הרביעי, חודש הרביעי, הכוונה כשסופרים מהחודש הראשון הוא ניסן, אז אנחנו מגיעים בתמוז לרביעי, את י' ז' בתמוז הזיזו בהתאם למאורעות ההיסטוריים החדשים של בית שני, ואילו את האחרים השאירו במתכונתם הראשונה, ואנחנו גם על הדרך הוספנו אליהם כל מיני סיבות שבגללם אנחנו מייחסים לימים האלה עוד כל מיני פורענויות וכל מיני צרות וחטאים וכשלים שהיו במהלך ההיסטוריה היהודית. אני לא אמנה את כולם, אבל כדוגמה, בתשעה באב, אחד הדברים שמצוינים בתשעה באב זה הנושא של העונש על חטא המרגלים. רק לא מזמן עסקנו בזה. העונש על חטא המרגלים הוא בעצם שלא ייכנסו לארץ. זה גזרה שהייתה בתשעה באב, ובי"ז בתמוז גם היו כבר בימי המדבר נשתברו הלוחות בי"ז בתמוז. בי"ז בתמוז נשתברו הלוחות כשעם ישראל רוקד סביב העגל, אפילו שעוד לא הספיק להתקרר מעמד הר סיני, הם כבר רוקדים סביב העגל אל אלוהיך ישראל, ובמפלה הזאת כשמשה יורד והוא רואה את החגיגה סביב העגל, הוא משבר את הלוחות ומקבל על זה חטא חטא, הקדוש ברוך הוא אומר לו יפה עשית שכך עשית, ועוד כאלה אירועים שהיו בי"ז בתמוז, בטל התמיד, שרף אפוסטומוס את התורה, העמיד צלם בהיכל, היו כמה מאורעות, בדרך כלל חמישה, שהם סביב, הודבקו סביב האירוע של החורבן, אבל זה ברור שהצום בעיקרו הוא על החורבן. יש מחנה משותף לכל יתר הדברים שהראו באותו זמן, ובכולם אפשר לזהות שורש של חטא או שורש של תחילת התפוררות ותחילתו של חורבן. אנחנו מסתכלים קצת בדף, אני מקווה שזה לא מבהיל, שזה נראה ככה מאוד מאוד צפוף. בעצם במקורות שלנו אנחנו די מכירים, מאוד מוכר, מה שמופיע במסכת יומא בתלמוד הבבלי, מקדש ראשון מפני מה חרב, מפני שלושה דברים שהיו בו, עבודה זרה וגילוי עריות, מקור שתיים, ושפיכות דמים. מקדש שני שהיו עוסקים בתורה ובמצוות וגמילות חסדים מפני מחריו, מפני שהייתה בו שנאת חינם, ללמדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות החמורות ביותר, העבירות הכי חמורות שעליהן נאמר יהרג ואל יעבור, שקולות כנגד שנאת חינם. ואם אנחנו רוצים לעשות השוואה בין החומרה של העבירות, אז בין היתר אחת הראיות לכך ששנאת חינם לפחות שקולה אם לא יותר חמורה לעבירות, שלושת העבירות הכי חמורות שאפשר לחשוב עליהן, זה העובדה שבית המקדש הראשון חרב, אבל מהר מאוד קם בית מקדש שני, לעומת בית מקדש שני של אלפי שנים אנחנו כבר בלעדיו, ואנחנו גם, לא אגיד מצטיינים, אבל עושים מאמץ בהקשר של שנאת חינם לדאוג לזה שלא מהר מדי ייבנה בית המקדש השלישי, ונהיה יותר אופטימיים וזהירים, נהיה יותר אופטימית וזהירה, ואני אומר שבעצם כל העיון בסיבות שגרמו לחורבן, כל העיון או בעצם כל החובה לצום בימים האלה, זה לא כדי לסבול. אין ביהדות שום ערך של סבל. זה לא כדי, גם זה לא כדי לשמור על
מראה טוב לפני שמתחילות חגיגות הקיץ חסרת הגבולות. זה, יש לזה מטרה אחת, והיא עצירה, התבוננות ותיקון. לכן גם חכמים כל כך חשוב להם להסביר לנו מה היו החטאים, ולא רק מה היו החטאים, גם מה היה שורש החטא, מאיפה זה התחיל, מה הייתה הנקודה שעליה אפשר לשים את האצבע, שהיא הייתה הבעייתית כדי ללמד איך אנחנו מתקנים. אנחנו מאמינים, לפחות במשנת הציונות הדתית, במרכז שלה, מאמינים שאנחנו בתקופה של תיקון, והתחלת דגאולה, וכל מיני תופעות אנחנו מפרשים בהתאם לכך. יחד עם זאת, אנחנו נראה היום שחלק מהקלקולים שחכמים מצביעים עליהם, קיימים גם היום. קיימים גם היום, זה מצד אחד, זה מתסכל, בעצם מין תחושה כזאת של לא השתנה שום דבר, ואולי הלקח לא נלמד. מצד שני, אני חושבת שיש בזה גם משהו מאוד אופטימי. א', ללמוד איפה צריך להשקיע את מירב האנרגיות ובמה צריך לתקן, וב', לראות שאנחנו בתהליך, או בעיניים עמוקות של רבי עקיבא, כשרבי עקיבא רואה שואל יוצא מבין קודשי הקודשים ומצחק, כשכל החברים מסביבו בוכים, איך ייתכן שמקום שכתוב בו עזר הקרב, מות ימות, מסתובבים בו שואלים, ילכו בו, אז הוא מסביר להם בראייה פנימית עמוקה, אומר להם רבי עקיבא, עד שלא התקיימו נבואות החורבן, לא הייתי בטוח שהתקיימו נבואות הנחמה. עכשיו משנתקיימו נבואות החורבן, אני בטוח שהגאולה תבוא. ואני חושבת שזאת גם ההסתכלות שלנו צריכה להיות. שהדברים שכתבו, זה בעצם פרשנות על הנח, אבל זה דברים שכתבו חכמנו, הם כל כך, אני מוצאת, מדברים אלינו, וכל כך רלוונטיים, שבזה עצמו יש נחמה. שבזה עצמו, שנותנים לנו איזשהו מפתח לדעת איך לתקן, במה להשקיע, אני כן מבקשת להגיד את זה בהתחלה וגם לחתום בזה שאנחנו מתייחסים בכל אופן למצב שלנו כאיזושהי איילה או גאולה שמגיעה כמעט כמעט ואיזו איילה שמסתתרת בין הערים ובין הגאיות ולפעמים לא רואים אותה כי בעצם על הרי וטר היא בין הערים אבל הכיוון הכללי הוא כיוון חיובי. הכיוון הכללי הוא, למרות שזה נראה כמו ספירלה של סיבובים ונפילות, בסופו של דבר יש כאן איזשהו, יש לנו איזושהי אמונה וגם הסתכלות של עלייה. בכל אופן, יש דברים שאנחנו לא יכולים לעמוד אדישים כלפיהם, זה שאנחנו מתפקדים פה כמדינה, כאומה, יש לנו אקדמיה ויש לנו כלכלה ויש לנו משפט ויש לנו צבא והכל הוא של מדינת ישראל, זה לא דברים שאפשר לקבל אותם כברורים מאליהם. אפשר לקבל אותם כברורים מאליהם, זה בחירה שלנו, אבל זה ודאי, מי שמודה על האמת רואה שיש כאן תהליכים גדולים שהכיוון הכללי שלהם הוא חיובי. אז ראינו את המקור המאוד ידוע של שלוש עבירות חמורות לעומת שפיכות דמים. המקבילה בירושלמי היא מאוד מאוד מעניינת ונדמה לי שהיא תדבר גם אלינו, מצאנו שלא חרב הבית בראשונה, אלא שהיו עובדי עקום, כוכבות ומזלות, ומגלים עריות ושופכי דמים, וכן בשני. קודם כל, אמירה שגם בבית מקדש שני, היו צרות לא יותר קטנות, יכול להיות שהשורש או תחילת הקלקול הוא שונה, אבל זה אמירה אחת, ורבי יוחנן בר טורטא אומר, מצאנו שלא חרב הבית בראשונה, אלא שהיו עובדי כוכבים, מגלי עריות וכולי, אבל בשני מכירים אנו אותם שהיו יגעים בתורה וזהירים במצוות ובמעשרות יחסי, דומה יחסית לבבלי. אלא, שימו לב, מדהים, שהיו אוהבים את הממון ושונאים אלו לאלו. הממון הפך להיות הדבר שגורם לאנשים בעצם להפך בין מטרה לאמצעי, ובדרך לרמוס את כל מה שמפריע לאהבת הממון, שהיא הופכת להיות העיקר. וכל הסיפורים סביב חורבן בית שני הם מרתקים. כל אגדות החורבן, סביב בית שני קמצא ובר קמצא, שזה שנאת חינם, ועל מרתה בת ביתוס, איזו אצילה ירושלמית שמבטאת עד כמה ההנהגה היהודית בירושלים הייתה מנותקת מהעם. הפער
הבלתי נסבל בין ההמון והסבל שלו לבין התפנוקים של מעמד המעמד העליון. יש ממש תיאורים ואגדות שמתארות הנהגה חלשה והססנית ולא מעיזה, כמו רבי שכריה בן אבוקלס, שלא מעיז להחליט החלטות אמיצות. ועל כל הדברים האלה ביחד מתואר שבא חורבן הבית השני. זה נושא, אני באמת בתור המלצה בתשעה באב, יש מנהג לא ללמוד תורה, וביום הזה נוהגים ללמוד את אגדות החורבן. זה זמן אידיאלי לקרוא את ה... אפילו לקרוא את הסיפורים כמו שהם במסכת גיטין, או אם רוצים תיווך והסבר יפה, יש ספרון מאוד יפה של הרב בני קלמנזון, שנקרא על מה אבדה הארץ, שזה בעצם באמת קרי לגמרי, משהו ברמת, שאפילו הוא מתאים לתשעה באב. כן, אוקיי, זה כבד אבל, וזה משהו שאתה יכול גם כשאתה צם לקרוא בחצי שכיבה ובהיעדר אכילה. אוקיי, אני בכל אופן מבקשת הפעם ללכת דווקא לבית ראשון, דווקא לבית ראשון, בכלל לא לבית שני, למרות כל הסיפורים הקסומים שמשכו אותי להתעסק בהם. בכל אופן, יש גם בתיאור גורמי החורבן בבית ראשון, יש גם סממנים שאנחנו יכולים לזהות שקיימים גם היום, וזה מאוד מעניין לנתח את זה דווקא בתקופה שלנו, שאמרנו שאור הגאולה מפציע, אבל עדיין יש הרבה מה לתקן. אני אפילו חושבת שכינוסים מעין זה ושיעורים מעין זה, זה סוג של תיקון, אתם תראו אני מקווה תוך כדי. המיקוד שלי יהיה על נבואת ישעיה, ויותר נכון, זה לא שיעור בתנ"ך, זה לא נבואת ישעיה, אלא אני רוצה לפנות וללמוד ביחד איתכם את דברי חז"ל על הנבואה הזאת. זה בעצם איזושהי הרחבה של מדרשית של מה הפרשנות של הפסוקים הקשים האלה. הם קשים גם בלי פרשנות, גם מילולית מבינים שזה קשה מאוד. ועל גבי זה הנדבך שבעצם אני רוצה לעסוק בו כחלק מ איזושהי סדרה שאתם שומעים במחשבת ישראל, בעצם הדברים יוצגו לפי פירושו של הרב קוק בספר אין היה. אין היה זה אחד הספרים של הרב קוק, שבעצם בו הוא מבאר אגדות חז"ל. כל אגדות חז"ל מהש"ס מקובצות בחיבור שנקרא אין יעקב, ועל גבי האין יעקב כותב הרב קוק אין היה. היה זה גם מרמז לשמו, אברהם יצחק הכהן, וזה גם מאיזשהו פסוק בשיר השירים. לא זוכרת את הפסוק, אני רק זוכרת שאין היה, זה כמו עין הנשר, חיה בשם היה, שיש לה ראייה חדה. יש איזשהו פסוק שמבטא את ההתבוננות הפנימית הזאת שהרב קוק שקד עליה, ככל הנראה שנים רבות, הוא התחיל את זה בגיל מאוד מאוד צעיר. היום החיבור אין היה הוא חיבור שנלמד בהרבה מאוד מקומות, יש בו משהו, לא צריך... אני חוזרת, כי אני לא רוצה לתת ציונים לכתיבה של הרב קוק, אבל יש בזה משהו שמאוד מדבר אל בן ימינו, שמדבר על רמת האדם הפרטי, ולא רק, לא רק בהקשרים לאומיים או כלל ישראליים או משהו כזה. ישעיהו אומר כך, ישעיהו בעצם בפרק ג' מתאר גם את החטא, כמו בכותרת, וגם את העונש. האמת שהעונש מתואר פה בפירוט רב. ויאמר השם, יען כי גבו בנות ציון ותלכנה נטויות גרון ומשקרות עיניים, הלוך ותפוף תלכנה וברגליהם תעקסנה. עד כאן זה החטאים שלהם. תכף נראה איך חז"ל, כל פרט פה בעצם מראים עוד מדרגה של בעייתיות, והכל נובע מאותו דבר בדיוק, מאותה גבהות לב של בנות ציון. והעונש מתואר פה מאוד קשה, ושיפח אדוני קודקוד בנות ציון, ואדוני פתיהן יערה, ביום ההוא יסיר אדוני את התפארת החצים והשביסים והסערונים, הנטיפות והשיירות והרעלות. אני עוברת לפסוק כף דלת, כי בו בעיקר מתמקדים חז"ל. והיה תחת בושם מקיה, ותחת חגורה נקפה, ותחת מעשה מקשה כורחה, ותחת פתיגיל מחגרת סק, כי תחת יופי. מתייך בחרב יפולו וגבורתך במלחמה.
מיד נפרק את זה, זה ברור לי שהמילים לא מאוד מובנות, אבל זה כן מאוד מובן, או לפחות נשמע, תזכרו שאנחנו מדברים על בית ראשון, ובבית ראשון חלק מהעבירות שאמרנו זה בתחום הרחב יותר של גילוי עריות, או חוסר צניעות, או איזושהי בעיה מוסרית מידותית, שקשורה דווקא לעריות, אז יש פה איזושהי ביקורת מאוד חריפה על האופן שבו הסתובבו בנות ציון בשוק בציון ואיך הם התנהלו עם הנערים וכנראה שלאו דווקא עם נערים מישראל והעונש הוא מאוד חריף, יש כאן מין תחושה כזאת של מין ניסיון מאוד להתייפות ולמשוך תשומת לב ועונש של כיעור מאוד גדול. עכשיו על קצה המזלג אפשר להגיד שכמעט סגרתי את השיעור אבל אני מקווה שממש ממש לא. ההנחה שלנו, ובוודאי זו ההנחה גם של חז"ל וגם של הרב קוק, שהעונש, יש קשר ישיר של היגיון, קשר רציונלי בין העונש לבין החטא. החטא הוליד את העונש לא במובן של איזושהי התחשבנות טכנית, אלא יש משהו מהותי בהתנהלות שהוא כל כך פסול בצורה כל כך יסודית, שבכלל לא מאפשרת לחברה כל כך מקולקלת להישאר לגור בירושלים תחת השראת שכינה וקיומו של בית מקדש. משהו בחברה הזאת חייב, אנחנו חייבים לזהות, שמשהו בחברה הזאת מתפורר, איזשהו דבק חסר, וההתפוררות הזאת היא הגורם בעצם לחורבן. החורבן זה רק מכה בפטיש, או רק תוצאה של מצב שבור, של קמח תחון תחנתי וכלי שבור שברתי. הקדוש ברוך הוא שיבר מצב גרוע מאוד, ואת העניין הזה אני רוצה בעצם לבדוק מה פה יסודי כל כך, שפורר את המציאות הישראלית למקום שאי אפשר היה לסבול עוד, שתהיה אומה כזאת בארצה. בעצם כל המהות שלהם כעם מיוחד עבדה, ולא היה לה עוד קיום. ואנחנו באמת מסתכלים ברב קוק בעניין הזה, כשזה נכון שהתחום בגדול הוא גילוי עריות, אבל האצבע, הדבר שעליו הרב קוק בעקבות חכמי ישראל שם עליו את האצבע, זה בעיקר חטא הגאווה. תכף אנחנו נראה בפנים, בעצם העיסוק בשורש החטא הוא הדבר המעניין כאן, שאלה נוספת שנצטרך להבין על הדרך, להכיר לפחות התשובה של הרב קוק, למה דווקא אנשים, למה דווקא יען כי גבו בנות ציון, למה הנביא מייחד את הדיבור לנשים בהקשר הזה. אני מבקשת לקרוא את מה שכתבו חז"ל, שתבינו סביב מה אנחנו מדברים. אנחנו בעיקר נסתמך על מקור ארבע, הרבה מהדברים אני אומר בעל פה ומעט מהם אנחנו נקרא, הבאתי שתי פסקאות מהרב קוק, כמובן שיש יותר סביב זה. מקור ארבע, מסכת שבת. דרש רבא ברי דרב אילאי, מהי דכתיב ויאמר השם יען כי גבו בנות ציון? המילים יען כי גבו בנות ציון שהיו מהלכות בקומה זקופה, ותלכנה נטויות גרון שהיו מהלכות עקב בצד גודל, היו מהלכות עקב בצד הגודל, ומשקרות עיניים, שימו לב שזה הפסוקים, ומשקרות עיניים, דאב המלן כוחלה לעיניו ומרמזן, היו מתאפרות על העיניים איפור כבד, כוחלה, ומרמזות בעיניהן, הלוך ותפוף, שזה גם חלק מהפסוק, שהיו מהלכות ארוכה בצד קצרה, היו בכוונה הולכות ברחוב, אחת מאוד נמוכה, לצד אחת מאוד גבוהה, שזה נשמע באמת מוזר. וברגליהן תעקסנה, אמר רב יצחק דבי רבי עמי, מלמד שמטילות מור ואפרסמון במנעליהן ומהלכות בשוקי ירושלים, וכיוון שמגיעות אצל בחורי ישראל בועטות בקרקע ומתיזות עליהם, את אותו בוסם, ומכניסות בהם יצר הרע כערס בכאוס. כאוס זה הנחש או משהו כזה. מהי פורענותיהם? עד כאן בעצם היה החטא, עכשיו העונש.
אני עוברת במהירות על העונש ואני אתעכב על החטא. מהי פורענותיהם? כדריש רבה ברעולה, והיה תחת בו סמק. יהיה מקום שהיו מתבשמות בו, נעשה נמקים נמקים. ותחת חגורה נקפה, מקום שהיו חגורות בצלצול, נעשה נקפים נקפים. ותחת מעשה מקשה כורחה, מקום שהיו מתקשטות בו, נעשה קרחים קרחים. ותחת פתיגיל מחגורת שק, פתחים המובעים לידי גילה, יהיו למחגרת שק. כי תחת יופי, אמר רבא, היינו דאמרי אינשי, חלופי שופרה קיבה. אני אפילו לא ממשיכה את ההמשך, כי זה הולך, האמת, זה הולך ומדרדר. התיאור הפלסטי פה הולך ו... נהיה יותר ויותר גרוע. כן? אוקיי, אני... לא, אז בואי... בואי נראה. אני דווקא... יש המון קושיות שאפשר להקשות על יחס לנשים במקורות שלנו. זה לא, מבחינתי זה לא סיבה לא להביא אותם. זה או להיות אלקטיביים ולהביא רק את המקורות שנעים לנו לשמוע על ואהבת לרעך כמוך. אני רוצה להיות א' אמיתית. ואני חושבת שאנחנו מספיק בוגרים בשביל ללמוד כל טקסט. רגע. ורגע, וזה תשובה ראשונה. זה באופן כללי איך אני מתייחסת לכל דבר שאני מביאה. אני מביאה הכל. להגיד לך שאני מבינה הכל, אז לא. יש דברים שיותר, יש דברים שפחות, בגדול לא. אז זה לא הנושא שאליו התקבצנו להסביר איך אני מתמודדת עם כל מיני דברים שקשורים. אני לא מטטה אותם. זה בטח לא פתרון בעיניי, לא להביא איזשהו מקור שעלול לעורר איזושהי התנגדות. עכשיו אני רואה שאני רוצה להביא את הפירוש של הרב קוק, שלוקח את זה למקום אחר. בעצם הוא לא מתמקד בנשים, אלא במה כל כך פסול בחברה כולה. יש לו איזשהו הסבר למה דווקא התלבשו, למה זה דווקא על הנשים, אז יכול להיות שנקבל אותו או לא נקבל אותו, אבל אין לי ספק שיש לימוד מאוד גדול מהאופן שבו הוא מצביע על כשלי החברה. ובואי נתקדם, ויכול להיות שהדברים ישבו על ליבך. וגם אם לא, זה לא נורא. וגם לא נורא. טוב, ברשותכם אני דווקא רוצה ללכת לרב קוק שבאמת מרחיק, הוא בעצם, הפוקוס כאן הוא מאוד ספציפי והוא בעצם נותן איזושהי תמונה יותר רחבה על מה לא תקין בהתנהלות החברתית כולה, כולל נשים, גברים וטף. טוב, ברשותכם, אני מאוד רוצה לעיין ברב קוק, אני חושבת שיש פה לימוד מאוד מאוד חשוב, בין אם הוא, שוב, צריך להבין שברגע שמדובר על פירוש לאגדות חז"ל, אז זה הרבה יותר רעיוני מאשר באמת בטוח שזה הסיבה לחורבן, זה הרבה יותר מסר, והרב קוק בכלל מתרחק מהפסוקים ומהמקור, אז זה עוד יותר בעצם מאפשר לנו אומרים היום להתכתב עם זה, בעצם ללמוד מזה מה שנראה לנו רלוונטי. אז בואו בעצם ברשותכם נתחיל דבר דבר. אנחנו מדברים פה בעצם על תפיסה של הרב קוק, שהדברים החיצוניים ובמיוחד צורת ההליכה, איך אדם הולך, מלמד על המצב הנפשי שלו. זה מתרחק מעצם האזור של עריות, למקום של איך שאני הולכת, זה מלמד מה עובר עליי. כן? והיום זה ברור לנו שתנועות הגוף מלמדות על גם מי שלא מבין כלום בפסיכולוגיה, מבינים שיש קשר. אז הוא כותב במקום אחד למשל, שמי שהולך מאוד מהר במין הליכה כזאת שמפספסת את כל הדרך, זאת אומרת שבעיניו אין שום משמעות לדרך, אלא רק למטרה הסופית והוא מפספס דברים.
בוא נראה מה הוא אומר בהקשר של ההליכה בנטיית גרון. להזכיר, מקור 6, להזכיר שההתחלה הייתה יען כי גבו בנות ציון שהיו מהלכות בקומה זקופה. ובאמת הוא מביא את הנשים, הוא מביא את הנשים כמשל, הוא מביא את הנשים כדוגמה או כמקור להשפעה, אבל לא כנשים דווקא. דרש רבא ברי דרב אילאי, מי דכתיב ויאמר השם יען כי גבו בנות ציון, שהיו מהלכות בקומה זקופה, עד עכשיו הוא לא הוסיף כלום. בתוכיותו של האדם מושקף לו כל עולמו, וכאשר בעולם הכללי הנה אנו מוצאים את הכוחות מחולקים לטוב ולרע, והרע אמנם ראוי להיות במציאות, אלא שהוא צריך להיות כפוף אל הטוב, כן בקומת האדם הכוללת את כל הווייתו, צריך שידע שיש בו כוחות כאלה, שלא הרחבתם והתמתחותם יפעלו לטובה, כי אם הגבלתם וצמצומם. ואז יבנה האדם באדר שלמותו, והחברה הכללית תעמוד בשלמות כללותה, כי אחרי ההכרה בצד הגרעון שיש בעצמו, יהיה נשקף אותו הצד של הטוב שיש בזולתו, כדי שעל ידו יוכל להיות החסרון העצמי נשלם. אני עוצרת שנייה כאן, ורוצה בעצם להסביר את ההנחה המובלעת פה. ההנחה המובלעת פה היא שהאופן שבו מהלכים מצביע על המצב הנפשי. דבר נוסף שאומר הרב קוק, בעולם ובעולמו של הקדוש ברוך הוא, בעולמו של האל, יש גם כוחות חיוביים וגם כוחות שליליים. בורא רע, אנחנו מייחסים גם את בריאת הרע לבורא העולם. יש גם דברים פחות טובים בעולם, זה נכון, אבל הטוב והרע, הדברים הטובים והחסרונות קיימים גם בכל אדם ואדם. בכל אדם יש צדדים יותר גבוהים ויש צדדים יותר נמוכים. יש יתרונות ויש חסרונות. אדם שמהלך ככה במין זכיחות כזאת, שהולך, איך הביטוי פה? שהיו מהלכות בקומה סקופה, יש כאן מין הנחה שההליכה בקומה סקופה מלמדת איך אני מתייחס אל עצמי ומה אני חושב שהחברה יכולה לתרום לי. זה מאוד מאוד בהקשר חברתי. שאדם שלא מכיר בזה שיש לו חסרונות בתוכו, בעצם לא מרגיש שיש לו מה ללמוד מאחרים, מאוד מבסוט מעצמו, בעצם סוג של הליכה בזרימה. אנחנו מכירים דיבור בשבח הזרימה ולא... לא להיות כבדים ולא מדי בודקים את עצמנו, ויש כאן בהחלט מין זרימה עם הגוף באופן חסר גבולות, אולי באופן שמביא למתירנות, אבל לאו דווקא, באופן שלא מודע לחיסרון העצמי שלי, וממילא לא לומד שום דבר מהסביבה. וההליכה הזאת מבטאת איזושהי מבסוטיות מעצמי וחוסר הכרה בזה שיש בי גם צדדים חיוביים וגם צדדים חיוביים פחות, ושיש גם דברים שצריך לרסן קצת, ויש דברים שצריך לתת להם יותר מקום ודברים שצריך לתת להם פחות מקום. ולכן הוא אומר בעצם, אני טיפה ממשיכה, הידיעה שיש בכללות הכוח המתפשט על כללות הגבייה חלקים כאלה שצמצומם הוא טוב וראוי, מנמיכה את הקומה מעט, עד שמונעת אותה מזקיפה של גאווה דוקרת את זולתו. ברמת העיקרון יש, לפי ההסבר של הרב קוק, עכשיו זה גם לגיטימי שיש חלקים ש... לי זה מאוד מתחבר, שהידיעה שיש בכחלות הכוח חלקים שראויים להגביל אותם, ראוי להצניע אותם, פחות להתאדר בהם וללכת ככה, הביטוי שלו נורא יפה בעיניי, זקיפה של גאווה דוקרת את זולתו. זה בעצם אני ואפסי עוד, אני לא צריך שום דבר מהסביבה, כי אני מושלם, כי אני שלם, כי אני מרוצה מעצמי, וכל זמן שאני לא מודע לזה שיש בי צדדים פחות טובים, או פחות שיש מה לתקן, אז אני גם בעצם לא עושה שימוש נכון בחברות. חבר טוב אמור להיות, או חברה טובה אמורה להיות משהו שהופכת אותי לאדם טוב יותר.
מכל מיני דרכים שדרך הסביבה אני בעצם מתבונן פנימה ורואה איך אני צריך להיות יותר טוב. ואם אני הולך בגאווה דוקרת את זולתו, אנחנו מפספסים את המקום הזה. ואולי טיפה נמשיך. והנה, העיוורון של הגאווה, כשהוא מגיע למרום מדרגתו, הוא מאבד את העולם. מפני שאי אפשר עוד לחיים של חברה והגה ציבורי להיות מתפתחים כל זמן שלא תהיה הכרה פנימית בכל אחד שיש לו איזה דברים וכישרונות שהוא נמצא על ידם חסר וישתלם רק על ידי עזר חבריו. בעצם מדבר הרב קוק ולא רק פה על עיוורון הגאווה. בעצם הוא אומר שגאווה זה סוג של עיוורון, זה סוג של עיוות של המציאות או אשליה. או הסתכלות לא נכונה על המציאות, ובעצם כשהוא מנתח מהי בעצם גאווה, אז הוא מדבר על זה שראשית לכל זה נובע מאהבה עצמית יתרה, שאדם אוהב את עצמו בצורה קיצונית ודווקא את עצמו, והעיוורון הוא בעצם בגלל שאדם מייחס לעצמו בצורה לא נכונה, כישרונות ויכולות ואיכויות בגלל עיוורון גאוותו, בגלל שהוא מחשיב את עצמו לא באמת עם כיסוי תמיד. אנחנו מכירים את זה שלא תמיד דווקא האנשים המלאים הידענים הם באמת אנשים שחצנים, בדרך כלל זה דווקא ביחס הפוך. וכאן בעצם יש בהחלט עיוורון בגאווה, כי אדם מאוד מחשיב את עצמו כמאוד מוצלח ולא מסוגל לקבל, חסר חסרונות, אז אין לו ממי ללמוד ואין לו מה להתרם ממישהו אחר, וממילא לא לדבר על זה שגם החוכמה שלו נפגעת, אבל ממילא הוא מאוד ביקורתי כלפי כל העולם מלבד כלפי עצמו. הרב אומר את זה גם לגבי מפלגות וסיעות, שסיעה, תמצא סיעה שהיא מאוד צעקנית וצווחנית וצרכנית, אז תבין שאין לה באמת, אין לה מה למכור, אין לה באמת מה להגיד, היא רק יודעת לצעוק על הפגמים של האחרים. אז גם מעין זה גם כאן, העיוורון הוא בגלל איזשהו ניפוח לא אמיתי, שלא מבוסס על כלום, שגורם לאותה הליכה, שחצנית. ונקודה מאוד מרכזית אצל הרב קוק, וזה בא לידי ביטוי גם כאן, שהעיוורון של הגאווה נובע גם מכך שאדם חושב בטעות, בטעות טוטלית, שככל שאנשים יותר יחשיבו אותו, ככל שהוא יעשה יותר רושם, הוא באמת יותר שווה. אדם בכלל לא מסתכל פנימה, לבדוק איפה אני פחות בסדר, איפה אני יכול להתקדם, מה אני יכול להתפתח, הוא כל הזמן ניזון בעצם מהסביבה ומסתכל לצדדים שיחשיבו אותו, שהוא לצורך כך הוא יחפש רייטינג, הוא יחפש פרסומת, הוא יבדוק כל פעם כמה נכנסו לבלוג שלו באינטרנט, כי מה שמחיה אותו בעצם זה המבטים של הסביבה ולא העיסוק בתכנים, בפנימיות, בדברים אמיתיים. בעצם החברה מבחינתו, כאן שמים את האצבע על מה גורם לפירוק של חברה. במה זה בא לידי ביטוי? כשכל אחד בטוח שהוא מושלם, כשכל אחד בטוח שאין לו מה להתערם מאחרים, בגלל אשליה לגמרי, זה רק אשליה, אז החברה בעצם היא לא, אין לה הצדקה. האגד האנושי אין לו הצדקה בכלל, היא מפוררת, ומזה, זה ההסבר של הרב קוק ל... יען כי גבעו בנות ציון. זה בעצם, נכון שזה מתרחק מהפסוקים, אנחנו באנו ללמוד רב קוק ולא תנ"ך. ואני חושבת שיש כאן ראייה באמת בהקשר הזה של עד כמה, עד כמה תהיה פה הידרדרות, הוא מתאר פה איזושהי הידרדרות שנובעת מעיוורון הגאווה ומזה שאדם רק מחפש איך לנפח את התדמית שלו. ואז הוא יזכור יחצנים ויחצנים של היחצנים וידבר במילים מפוצצות שרק רבע מהיושבים הוא לא יבינו על מה הוא מדבר כדי שזה יישמע מאוד מאוד חשוב ונחשב, כאילו באמת מה שבאמת קובע אמיתית זה איך שמסתכלים עליו. בסוגריים, ככה גם הרב קוק מסביר מה זה עין הרע.
עין הרע, שזה נשמע משהו, וזה לא רק נשמע, זה משהו מיסטי, הרב קוק מסביר את זה בצורה רציונלית. הוא אומר שמי שמאוד חשוב לו איך מסתכלים עליו ואיך מביטים עליו, הוא מאוד פגיע. וממילא אינם הרעה של הסובבים תפגע בו. לעומת מי שמחובר לאמת שלו, יש לו עמוד שדרה ועולם ערכים יציב, הוא הרבה פחות פגיע. על זו הדרך, גם כאן. על זו הדרך, גם כאן. הוא בעצם מדבר כאן על העניין הזה. עכשיו, למה במרכאות נטפלו לנשים? זה בדיוק המשפטים הבאים. אני, ברשותכם, אני מקוצר זמן רוצה להסביר את הדברים יותר בעל פה ופחות מהכתב. אם אתם רוצים שיעורי בית, אתם יכולים לבדוק שזה באמת, אני באמת נצמדת למה שהרב קוק כתב עם פרשנות שלי, אבל אתם יכולים לבדוק אותי גם תוך כדי. הוא מסביר את העניין של הנשים, וזה ודאי תלוי תקופה ותלוי חברה, שזה פרשנות שלי, שהוא אומר שנשים באופן טבעי יותר מכונסות בבתיהן, פחות פוגשות את העולם האמיתי, את עולם היצירה, העבודה והעסקים, וממילא יש פחות הזדמנויות שהאשליה הזאת שהן שוות יותר מאחרים, עיוורון הגאווה הזה, יתנפץ. לכאורה הוא סבור שאצל אנשים שבאים במגע עם מעגלים רחבים יותר, יש יותר סיכוי שבאיזשהו מקום האשליה הזאת תתפוצץ בפנים. לעומת נשים שבספירה הביתית יש פחות, פחות סיכוי שזה יקרה, זה דבר אחד. דבר שני שהוא אומר על אנשים, שכשאנשים חוטאות בחטא הגאווה הזאת, ומה שמעניין אותם זה רק מה יגידו, אז הם בעצם מעבירים את התפיסות הכל כך מעוותות האלה, בחלב האם הם מעבירות את זה לילדים שלהם. כשעכשיו הילדים חוזרים עם תעודות מבית ספר, אז באופן שבו האמא, נכון שגם האבא, מגיבים לציונים ולהישגים עם שאלה אם מה שאכפת להם זה אמיתי, או מה שאכפת להם זה הפרסים שהילדים זוכים, או מה יגידו, או שכשיש בתוך הבית איזושהי בעיה אז מגיפים את כל הטריסים. אנחנו מאוד בקלות במעגל הכי ראשוני כהורים מעבירים את השדר האם חשוב לנו מה שבאמת חשוב, ואנחנו מסתכלים פנימה ויודעים באומץ להגיד מה מתאים לנו, במה אנחנו חזקים, איפה אנחנו צריכים עוד להתפתח, ומה אפשר ללמוד מאחרים, או שהתדמית של משפחה נוצצת, חד פעמית שאין כמותה, היא כל כך חשובה לנו, שזה מה שמוביל את ההתנהלות שלנו. אז זה בעצם שלב ראשון של הרב קוק, ומשם הוא ממשיך אני ברשותכם, אני בכלל לא קוראת את אותו בפנים, ואני רק מסתכלת על השלבים של חז"ל. כמובן שהוא הרחיק את זה מהמקור. ותלכנה נטויות גרון שהיו מהלכות עקב בצד גודל. ותלכנה נטויות גרון, אומר הרב קוק, שבשלב הראשון כשדיברנו על כי גבהו בנות ציון שהן הולכות בקומה סקופה, אנחנו מדברים על איזשהו יחס פסול לסביבה. מין גאווה שגורמת לזה שאתה לא מתייחס נכון לאחרים ולחברה, ואתה לא תופס נכון את התפקיד של החברה. מבחינתך החברה היא רק כלי להעצים את את הדימוי העצמי, זה בדיוק המילה, את הדימוי העצמי, כי זה לא אמיתי, רק את התדמית. ובכל מקום אחר החברה רק תופסת לך, לוקחת לך מהחמצן ומהמקום, אז היא מפריעה. באמת אין לך שום יחס לא מכבד ולא לומד מהסביבה, זה בעיקר הסביבה. ואילו ההליכה עקב בצד אגודל של הליכה נטוית גרון, איזושהי הליכה עם הצוואר למעלה, היא מלמדת בעצם על יחס לא תקין כלפי עצמך. נגיד שהיינו חושבים שיש יחס לא נכון בהקשר החברתי. יכולנו עדיין לצפות שכל אחד בינו לבין עצמו עדיין מתנהל נכון יותר, לא עובד על עצמו. ותלכנה נטויות גרון, יש כאן מין הנחה שגם בהסתכלות של אדם כלפי עצמו יש בעייתיות של אותה, של אותו טשטוש בין רע לטוב. אני כל כך טוב שאני לא צריך לבדוק את עצמי, אז אני בכלל לא מסתכל. יש משהו טכנית, אני חושבת, שכשהולכים עם הראש למעלה צריכים ללכת עקב בצד אגודל, כי זה אחרת ייפול, או שזה משהו שאם לא טכני אז זה משהו שמושך יותר תשומת לב כשהולכים לאט.
אבל מהותית הרב קוק בעצם אומר שההליכה עקב בצד אגודל ואין תיאור של עצלות, של ההפך מזריזות. ואיך זה קשור לנטיית הגרון? אומר הרב קוק, לאדם יש צדדים נמוכים וצדדים גבוהים יותר. בגדול אנחנו מאמינים שהשכל הוא צריך להיות הגורם המאזן. הוא צריך להיות הגורם שדרכו באור השכל אנחנו מתבודדים על עצמנו וככה מחליטים למה אנחנו נותנים ביטוי יותר ולמה אנחנו נותנים ביטוי פחות. וכשאדם בעצם הביטוי של ראש למעלה זה כי לכאורה שהשכל לא שולט על האיברים התחתונים, על הגוף. השכל לא מתבונן על הפעולות של הגוף. כי מי שמעין סמל לזה שאין צורך, אני לא צריך לבדוק, אומרים שהבית חרב משום שישבו קטן לגדול, אז זה הכוונה שלא התייחסו בכבוד לאנשים מכובדים. אז בהקשר פה, ישבו קטן לגדול בתוך עצמם. בתוך עצמם הכל סבבה, בכלל לא דורש בדיקה. ואדם שלא בודק את עצמו, שלא נזהר, כלשון הרמח"ל, זהירות מביאה לידי זריזות. זהירות הכוונה, אתה בודק את עצמך, אתה בודק. אתה מפעיל שיקול דעת, אתה עוצר, אתה עושה חושבים, אתה רואה איזה דברים נדרש שתעשה. וזה מביא לזה זהירות שהיא ההפך הגמור מפחד, זה זהירות שמביאה לידי זריזות. לידי פעלתנות. ברגע שאתה מזהה איפה אתה צריך לשפר או להשתפר, אתה לכאורה כולך נכון לקראת המשימה ומוכן להשקיע ומוכן להתאמץ, וזאת הזריזות. באמת ההפך של הזריזות זה הצלטיים הזאת, שבעצם אין לי מה לתקן, הכל סבבה. הכל סבבה כי אני לא בודק. הכל סבבה זה רק אם אני זורם ולא בודק את עצמי. אם אני בודק את עצמי, אז או שלא הכל סבבה, או שיכול להיות יותר טוב. אם נלך על החיובי, אני תמיד יכול להשתפר, תמיד יש רמות שאני יכול להיות עוד יותר מעודן, ועוד יותר טוב, ועוד יותר מתקדם, ועוד יותר פועל בעולם דברים טובים. אומרים על צדיקים, שהצדיק אומר, הנני, כך היא ענייתם של צדיקים. צדיקים ישר נגשים לעשייה. לא מחפשים אלף סיבות לילך בעצלתיים. מה שעושה הרב קוק הוא בעצם מקשר בין ההליכה עם הראש למעלה, עם הצוואר למעלה, לשעננות, איזושהי שעננות ועצלות אפילו, חוסר פעלתנות. זה בעצם החיבור שהוא עושה, אני בעיניי, מאוד מאוד יפה בין מהלכות מקומה צקופה, סליחה, ותלכנה נטויות גרון שהיו מהלכות עקב בצד אגודל. עברנו כבר שני שלבים של חטא, שלב שלישי של חטא, יש פה חמישה שלבים, שלב שלישי זה משקרות עיניים, דאב המלן כוחלה לעיניו ומרמזן, מרמזן. משקרות עיניים, יש כאן איזשהו ביטוי של שימוש ביופי חיצוני בצורה מוגזמת. עודף איפור, הרב קוק הוא האחרון שידבר נגד אסתטיקה, אבל יש כאן איזשהו משהו בהתמכרות ליופי או בפלקטיות של היופי והמראה שהוא בא על חשבון התוכן. זה בעצם הבעיה. הבעיה שאם מלכתחילה אנחנו מדברים על עיוורון של גאווה, שכל מה שמעסיק אותי זה מה יגידו עליי ומה יחשבו עליי, ועד כמה שיותר אני אמשוך תשומת לב ועד כמה שיכתבו עליי יותר, ככה עדיף. אז אני לוקחת את זה או לוקח את זה גם למקום של שימוש במראה חיצוני יפה בצורה מוגזמת. בסוגריים, אני אומר, אני עושה את הכל ואני מרגישה שנורא נורא מהר, אני מקווה שמבחינתכם זה בסדר. בסוגריים, חובה להיאמר שליופי יש מקום במקורות שלנו, ובוודאי אצל הרב קוק. נויו של עולם זה בית המקדש, זה המקום הכי יפה בעולם. התורה מבזבזת המון פסוקים לתאר את היופי הזה לפרטי פרטיו, כי יש לזה משמעות. יש משמעות, היופי פועל עלינו. אבל זה אך ורק בתנאי שיש גם יופי פנימי, שיש קישור לתוכן פנימי, ולא רק, שזה הופך להיות רק. והרב קוק כאן גם אומר שברגע שהיופי הופך להיות משהו שבעצם במטרה להשיג תשומת לב, והוא הופך להיות עיקר ולא תוספת לתוכן,
אז יש איזשהו קול פנימי שמציק, יש איזה איסורי מצפון או איזה נשמה בפנים שמנסה קצת לומר אחרת, ואז כדי לא לשמוע את הקול הזה, מדרדרים לעוד יותר מקום של התמכרות, לעוד יותר מקום של רדיפה אחרי תשומת לב ויופי כדי לאטום את האוזניים משמיעה של הקול הפנימי הזה. זה בגדול משקרות עיניים. שוב, אני אומרת, מתואר לחכמי ישראל שהיו יפהפיים ולא מתביישים להגיד את זה ואפילו לתאר אותם, ולתאר את היופי שלהם בתיאורים ססגוניים, שלא זה המקום לפרט, זה מקום להזדמנות לשיעור אחר על היחס ליופי. היופי הוא דבר חיובי ביהדות. בית המקדש בעיניי זה הוכחה חד משמעית, אנחנו יודעים שיש תפקיד לדברים האסתטיים. אבל זה רק בעולם מתוקן, שיש תוכן. רבי יוחנן בן זכאי משפירי ירושלים, מהיפים שהיו, הוא אומר על עצמו, אנא משפירי ירושלים, אני מהשאריות של היפים והאמיצים שהסתובבו בירושלים. והגמרא שמתארת שהוא היה מנסה לתת לנו איזשהו מושג כמה הוא היה יפה, אז מתארים שם איזה כוס כסף נוצצת שיש עליה עלי שושנה ושמים את זה במקום בין אור לצל, והדבר המהמם הזה מזכיר קצת את היופי של רבי יוחנן, שזה לא המקום, אבל זה העניין של מלאם כוחלן. והירידה עוד יותר נמוכה, העוד יותר נמוך, יופי זה עדיין אסתטי, זה עדיין חיובי. הנמוך יותר זה המהלכת גבוהה בצד, ארוכה בצד קצרה. אני לא זוכרת את איזה מילים מהפסוק זה אומר, תפוף, הלוך ותפוף. כשהמטרה של הפרט, מבחינתו זאת גם המטרה של החברה, היא רק למשוך תשומת לב, אז רבותיי, עושים את זה גם דרך שימוש בכיעור, גם דרך שימוש בצדדים לא נעימים של המציאות. זה משהו גרוטסקי ללכת דווקא נמוכה עם דווקא גבוהה, ובלבד, שפו לי, בלבד שיראו אותי, שיראו אותי. זה, אני לא רוצה להשוות את זה לכל מיני תוכניות ריאליטי שמצלמים את האדם בכל מצבי החיים, בין אם זה מתאים ובין אם זה לא מתאים, בין אם זה יפה ובין אם זה הצדדים היותר מכוערים שלו, כי מה זה משנה? העיקר שבסוף השם שלו, מישהו פעם אמר לי, בכלל לא משנה מה את אומרת, לא משנה מה את אומרת, דווקא אדם חכם שאני מאוד מעריכה, והוא צודק. העיקר שהשם יהיה מאוית נכון, כל השאר אף אחד לא זוכר. אז פעם התראיינתי בתוכנית טלוויזיה וישבה לידי פרופסורית מבוגרת ממני בהרבה מהאוניברסיטה העברית, וזה היה בפעם הראשונה וככה קצת התרגשתי, אז היא אמרה לי, תקשיבי, אף אחד לא יזכור מה אמרת. אולי יזכרו את השם שלך, בטוח יזכרו איך הייתה המטפחת שלך. אז אל תדאגי. עכשיו, אני אומרת את זה בציניות כמובן, ופה זה סופר ציניות להגיד שגבוהה הולכת בצד נמוכה, העיקר כי מה שמחיה זה לרגע לא מבלבל. זה בגלל שזה מהלך של הידרדרות, אז אנחנו לא, קשה לנו להסתכל פנימה ולראות מה לא בסדר, קשה לנו שמישהו אחר מתנהל אחרת והוא סוג של מראה לאיך שאנחנו מתנהלים, ולכן אנחנו רק הולכים ויורדים. אז בהתחלה זה היה שימוש ביופי, וזה עבר מאוד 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 לשימוש בצד פחות יפה או פחות אסתטי, פחות אסתטי. והסוף של זה, זה מאוד קשה, הסוף של זה שהם היו תעקס, ורגליהם תעקסנה, הם היו הולכות בנעליים עם איזשהו, כנראה, הסתכלתי גם בפרשנות של המקרא, כנראה עם איזה שהם פעמונים או משהו שמושך תשומת לב, פה הפרשנות היא שהיה להם איזה בוסם, היה להם איזה בוסם, שבדרך כלל הוא דבר חיובי, בוסם בנעליים, שהם הלכו בצורה כזאת שהטיזו בוסם על בחורים, ובעצם פיתו אותם. וזה באמת מזכיר את אדם וחווה, כי במה שכתוב פה, כמכניסות ארס בכעוס, זה קצת מזכיר. אבל הרב קוק לוקח את זה בעצם למקום להידרדרות חמישית, לדבר חמישית, איך אני אעשה סיכום, וזה יהיה מאוד מסודר. הדבר החמישי שהוא מתאר, הוא אומר שיש משהו מאוד טוב ברצון האנושי להשפיע על אחרים. יש משהו מאוד
כלום. הפצת בושם זה דבר טוב ברמת העיקרון. אבל פה הבעיה היא שמדובר בחברה כל כך מקולקלת ובנשים שבעצם מה שמעניין אותם כל כך זה התדמית ומשיכת תשומת הלב, שהם לא יכולים לסבול אם הם פוגשים פתאום בדרך איזה מרדכי היהודי או מישהו שמתנהל קצת אחרת. כי זה בעצם מציב להם סוג של מראה שאי אפשר לשאת אותה, והמוטיבציה שלהם היא להדביק כמה שיותר אנשים שהתנהלו באותה צורת התנהלות שהן התנהלות. וזה בעצם הפצת בושם הזאת, רצון שכל החברה תהיה באותה רמת עיסוק, באותה רמת נהלי עבודה, באותה רמת התנהלות, וזה כמובן בעייתי. ולכל אחד... אבי אומר, הוא אומר, יאנתי בנות שיות, מה זה בנות שיות? כולם. הוא לא אומר איזה קבוצה משלוית מהאנשים, הוא אומר בנות שיות. זה היה תופעה כזאת... כן, ובקצה, אני רוצה לראות פשוט אם זה גם ב... כן. לא, רציתי לראות אם גם בפסוקים כתוב שזה כלפי הנערים, אבל לא כל כך ראיתי. אני אנסה לעשות איזשהו סיכום, ואז אני אראה גם את העונש על כל דבר. אמרנו שהעונש חייב להיות מידה כנגד מידה. השלב הראשון היה עברון הגאווה. עברון הגאווה זה ההתחלה של זה שהלכו ים כי גבו בנות ציון, לפני הולכות נטויות בארונים. קודם כל הולכות באיזושהי גאווה דוקרת. ההליכה, השלב הראשון זה אני מושלם, אני לא צריך אף אחד. אין לי מה ללמוד מהאחרים, זה הקשר חברתי. והעונש המקביל, אם תרצו להסתכל בפסוקים, אז זה בעצם הפסוק הראשון והפסוק כמעט אחרון. זה הפסוק הראשון ופסוק כ"ד. פסוק כ"ד. אז השלב הראשון, העונש הראשון, זה תחת בושם מק. מה שאומר... כל פה זה די דברים של כיעור. מה שאומר, מה שאומרים חז"ל, תחת בושם מק, מקום של בושם נעשה נמקים נמקים. נמקים זה לשון נמק. זה משהו שצריך בהכרח גידולים כאלה, לא יודעת בדיוק לתאר את זה, אבל זה משהו שבהכרח צריך להסיר, להוריד. איזשהו, כמו ריקבון, ההמשך נשמע עוד יותר ריקבון. אבל זה משהו שמלמד את האדם בצורה הקשה והמזעזעת, שיש בו גם צדדים שצריך לתקן אותם וצריך להסיר אותם. והוא לא מקלקל את התמונה המושלמת שלו בעיני עצמו. זה השלב הראשון. השלב השני של החטא זה נטיית הגרון. אצלי הכל מושלם, אני לא צריכה לבדוק את עצמי, שמולידה עצלות והליכה והצלטיים של עקב בצד אגודל. והעונש על זה, זה פצעים בחגורה. זה גם נשמע, זה גם נשמע כזה, כמו איזה פצעים של ריקבון כזה. החגורה זה אולי סמל, לפחות בעיני, מהמקור של הרב קוק, זה סמל לשינוס מותניים. חגורה זה משהו שמחבר אותנו למטרה שמאזן, והעונש הוא דווקא במקום הזה, שהיה אמור להיות משהו שרותם אותנו לדברים חיוביים. השלב הבא זה יופי מופרז, שיקור עין, שזה מלשון סיקרה, שזה איפור, או יש גם מי שמפרש מלשון סקר, מלשון סקר, שיסתכלו עליי, אני מסתכל בסקרים, מה אמרו עליי, אז פה זה סוג של שימוש ביופי, והעונש הוא תחת מעשה כורחה, כרחות, מין כיעור, מין כיעור שאי אפשר בעצם לתקן אותו גם לא באמצעים, אני יודעת, גם לא במייקאפ או בדברים כאלה, איזשהו כיעור בסיסי. ותלכנה גבוהה בצד זה שיש בעצם ניסיון נואש למשוך תשומת לב בכל דרך אפשרית. זה כן מתקשר גם לגילוי עריות. ניסיון גם להשתמש למשוך תשומת לב בכל מחיר, בכל צורה. גם בדברים הפחות גבוהים ונעלים, למשוך תשומת לב, זה איזשהו
דרדור למקום שלילי, וכאן העונש הוא קשה מאוד, הוא דרדור הנטייה המינית למשהו נמוך, החפצה של האישה, החפצה של המיניות, זה כתוב פה בפירוש, תחת פת גיל שק, פת גיל, חכמים אומרים שזה פתח, שזה בעצם איבר המין הנשי שהופך להיות משהו שעושים בו שימוש כחפץ, לא כחלק מאישיות, אלא דרדור הנטייה המינית למשהו נמוך, לא משהו שיש לו קשר לאנושיות או לאישיות, אלא משהו כמו שק, משהו שהוא מזולזל. והדבר האחרון זה בעצם הניסיון למשוך תשומת לב על ידי הפצת בושם, וכאן כן יש הלאה, ממש אומרים פה, סוג של גירוי יצרים ומשיכת תשומת לב בהקשר הזה, וכאן מגיע שיא של עיבוד היופי, מקום של כיעור, ניתוק השבן, בעצם משהו שכשהפנים כל כך רקוב, אז גם היופי החיצוני מתקלקל, כי אין לו בעצם על מה לחול. ובסיכומו של דבר, יש כאן תיאור לחברה שאין בה שום עיסוק בתכנים פנימיים. האדם הפרטי לא עוסק בתיקון עצמו. הכלל ממילא מורכב מהרבה פרטים כאלה שאין ביניהם שום, הם לא פועלים למען אידיאלים, לא למען ערכים, לא למען אמת מוחלטת, רק למען יכתבו עליי, ישמעו עליי, יאדירו את שמי. תנו לי עוד כמה הכרות בינלאומיות. אני לא מזלזלת בכלום, אבל בשורה התחתונה, על זה שם הרב קוק את האצבע, ואם אנחנו רוצים ללכת לכיוון של תיקון, וזה בעצם מה שאנחנו נדרשים לעשות, אז אנחנו באמת, זה מצד אחד אני חוזרת להתחלה, מצד אחד זה מתסכל, כי גם היום אנחנו, אני לא חושבת שמישהו יכול להכחיש שיש תופעות של חיפוש יצירה, רדיפה אחר תדמית, ובכל מחיר רוצים להשיג כותרות, בעיקר שאני אהיה בטלוויזיה, לא משנה מה אני בדיוק חושף שם, איזה צד שלי אני בדיוק חושף שם, אם זה דברים שהצינה יפה להם או שזה דברים שצריכים להיות נחלת הכלל, מקומות של באמת ההידרדרות, יש הידרדרות של החפצה של נשים, של פגיעות בנשים, של דברים שאנחנו מנסים לתקן אותם באמצעות המשפט, אוקיי? זה הכובע השני שלי, אני מלמדת על פגיעות נגד נשים, אבל פה בראייה של הרב קוק יש קריאה, ואני חושבת שזה בעצם התפקיד שלנו, קריאה להתחיל כמה שיותר להתמלא בתוכן, כמה שיותר לעסוק בתוכן, כל מקום שהוא עיסוק בתכנים ובחינה ולמידה והתבוננות פנימה, זה מקום של תיקון. ואפשר גם לומר את הצד החיובי שיש היום צמאון מאוד גדול. היא הנותנת שבשעה כזאת במקום אחרי יום עבודה או לא יום עבודה או סתם יום עמוס, לבוא לכאן ולשמוע מה יש לי להגיד, שזה בעצם לא מה יש לי להגיד אלא מה שאני מביאה, זה בהחלט כיוון של תיקון. זאת אומרת, צמאון, אנחנו רואים שיש צמאון. התפקיד שלנו רק באמת למלא אותו ולעסוק בו ולהפיץ אותו, ובאמת אני חושבת שככל שירבה עיסוק בצדדים של תוכן, המקום של הצורה, של האסתטיקה, של הכותרות, יהיה באמת מקום נכון, ובעזרת השם אני חושבת ומקווה שאנחנו בתהליך בגדול של תיקון, ומחטאי העבר אפשר רק ללמוד ולהפיק לקחים לעתיד. אני מודה לכם על ההקשבה, תודה רבה.